4 הערב. הזריקה הראשונה הולכת החוצה, דווקא דלפינו. מי זאת? ישר זו. עוד כדור. הוא מחתיק את השני. סוף וחץ. בפנים, יתרון נקודה לארגנטינה. עכשיו שווד. דקה 10 לסיום. האם בלאט יצא מכאן עם מדליה? שווד לוקח את הזריקה, מחטיא אותה, קירילנקו נאבק, הכדור חוזר. של מי? של הרוסים. יש כאן עבירה עכשיו של ריג'יוני. 56 שניות לסיום, נקודה יתרון לארגנטינה. בלאט מלטף את הראש במתח שיא, ועל הקו ויטלי פרידזון. 6 מ-6 הערב, שוב שוויון. כדור שני לפרידזון עם 16 נקודות, מושלם כאמור מהקו, ונשאר מושלם מהקו. רוסיה ביתרון נקודה. אנחנו בתוך הדקה האחרונה של המשחק הזה, הקרב על מדליית הארד. ג'ינובילי, הנה הכניסה של ג'ינובילי והנקודות. איזה גדול השחקן הזה, מנו ג'ינובילי. 21 נקודות לג'ינובילי, ואם ארגנטינה תזכה כאן במדליה, המדליה הזאת תירשם על שמו של מנו ג'ינובילי. פסק זמן, עוד 43 שניות לסיום, נקודה יתרון לארגנטינה. יש לו כניסה, עושה את זה פשוט לבד, ג'ינובילי נגד רוסיה. מפסיקים את הזמן. דויד בלאט עם פסק הזמן הזה עכשיו, כאשר אנחנו 43 שניות לסיום. בלאט הוביל, להזכיר את זה שוב, בדיוק כמו בחצי הגמר, הוביל ב-11 נקודות, 61-50, אבל ארגנטינה רוצה מדליה בדיוק כמו שהיא עשתה בבייג'ין, גם אז היא זכתה במדליית ארד, ובדיוק כפי שהיא עשתה באתונה 2004, אז היא זכתה במדליית הזהב. הקהל חזק מאוד עכשיו במשחק. מופעל כל הזמן על ידי די-ג'יי פה. יפה, בהחלט אווירה טובה כאן בעולם הכדורסל. בעוד 2.25 הגמר, ואז יהיה כאן מלא לגמרי. הדרים טים מול ספרד. כלומר שוב נעביר את המשחק הזה בשידור ישיר. שניות אחרונות של המשחק הזה. נקודה יתרון לארגנטינה. כדור מהצד לרוסיה, קירילנקו יכניס את זה. זה הזמן של קירילנקו. שווד. שווד זורק. וקולע! 3 נקודות שווד! איזה רבע גדול לשווד. טוב, תחגוג. רק ברבע הזה. 2 לרוסיה, עוד חצי דקה. האם שווד מביא מדליה לרוסיה? מדליה לבלאט. הנה ג'ינובילי, לא זורק, לא יכול לזרוק. שוב ג'ינובילי, 10 להתקפה. ג'ינובילי מגלגל את זה עכשיו לסקולה. לוקיוני מבחוץ, תופר את זה, לא! מחטיא! הכדור כבר היה בפנים. עכשיו פרידזון מאבד את זה. הכדור יהיה של מי? של שווד, של רוסיה. פרידזון הולך עד הסוף כדי להביא מדליית ארד לדויד בלאט. רוסיה זוכה כאן בארד, 81-77, המשחק כאן גמור. זהו זה, רוסיה לוקחת את מדליית הארד אחרי משחק גדול מול ארגנטינה. והנה דויד בלאט, אנחנו כמובן מסתכלים כל הזמן על דויד בלאט, לוקח את מדליית הארד, איכשהו יוצא מהמשחק הזה עם מדליה. כל הכבוד לבלאט, אנחנו שמחים מאוד בשבילו. כל הכבוד לרוסיה, וארגנטינה חזרה למשחק כבר הובילה, אבל אז אלכסיי שווד הגדול עם שלושה אדירה